It's my party and I cry if I want to, cry if I want to, cry if I want... וואו, אתם כבר פה? איזו פדיחה. טוב, אז פתיח ונתחיל. ברוכים הבאים לפודקאסט למניטו מוארטה, על חברה, פוליטיקה ודמוקרטיה דרך הסיפור האישי שלי. Yo no voy a renunciar. אז ככה, לפני 20 שנה היה לי ניתוח בברך, רצועה קרועה. אחרי הניתוח הרופא ציווה עליי מנוחה מוחלטת ל-10 ימים לפחות, ושאני לא אעז לשים משקל על הברך. אז בלית ברירה הייתי מרותק למיטה לטובת התאוששות, והייתה לי סד אימתנית כזו עם כל מיני חוגות כדי שיחזיקו את הרגל בזווית הרצויה, ואל הסד חיברו לי מיכל מים קרים עם משאבה, שתפקידה היה להזרים מים קרים כל הזמן לאזור הברך, כדי לעזור בהורדת הנפיחות. מה אני אגיד לכם, רק חיבור לאינטרנט היה חסר למתקן העתידני הזה. וכדי להפוך את כל החוויה להזויה עוד יותר, הרופא פיצץ אותי בתרופות ובמשככי כאבים. הכאבים היו חזקים יותר מהצפוי, יותר מניתוחים קודמים בברך האחרת, ולא יכולתי להתרכז בקריאה יותר מכמה דקות, אז ביליתי הרבה שעות או בשינה תרופה, עם חלומות של תסריטים הישר מבוליווד, או מול הטלוויזיה. שעות הבוקר והצהריים זה שעות פרווה בטלוויזיה, כי זה שעות שילדים עשויים להיות מול המרקע. והופתעתי למצוא את עצמי פתאום, בוכה מול פרקים של בית קטן בערבה, למשל. כשאני אומר בוכה, זה לא דמעה לחה, זה אף נוזל והתייפחות רגשית כזאת, עם הזדהות מוגזמת עם האתגרים והקשיים של הדמויות. כשהבכי התעורר גם בפרסומות, שם התחלתי לחשוד, כמו שאומרים. זה כבר הצחיק ושיגע אותי. איך אני, שההורים והחיים לימדו אותי שאסור להפגין חולשה, איך אני בוכה ככה? מסדרות מטופשות או פרסומות לחומרי ניקוי. כן, זה שילוב כזה של חברות מצ'ואיסטי לטיני, וגם הצורך, החובה, להיראות חזק ובלתי מנוצח כלפי חוץ. אם זה מול חיילי הדיקטטורה, שהיו פולשים לבית שלנו כדי להפוך הכל ולהחרים מסמכים מסוכנים, מכתבים ותמונות אישיות, כן? אם זה מול לחשושי השכנים או מול הקנטות של ילדים. כמי שמורגל כל חיי להציב חזית חזקה, גאה, של אחד שלא צריך עזרה ולא תמיכה מאף אחד. סיליגוס, אמרה לי דפנה, אשתי אז, ברור שאתה בוכה מפרסומות ומבית קטן בערבה. כל התרופות האלה הפכו אותך לזומבי. הם שינו את האיזון ההורמונלי של הגוף שלך. עכשיו אתה אולי תבין טוב יותר את רכבת ההרים האמוציונלית שאנחנו, הנשים, עוברות בזמן מחזור או בהריונות. כאילו דה, נו, גם את זה למדתי ממנה. לא שלא בכיתי בתור ילד כשכבר הגענו לארץ, לפעמים משטויות. חברה לספסל הלימודים בתיכון סיפרה לי לפני כמה שנים שהיא זוכרת אותי בוכה הרבה פעמים, בעיקר ברגעי תסכול של אימותים מול בנים אחרים. הזיכרון הזה שלה ממש הפתיע אותי, וגם היה לי לא נעים, כי הוא לא התאים לתדמית של עצמי שעיצבתי במשך השנים. ככה זה, הזיכרון הוא דבר מתעתע. אנחנו זוכרים אירועים שמתאימים למי שאנחנו חושבים שאנחנו, או מי שאנחנו רוצים להיות, ומוחקים לגמרי אירועים אחרים שלא תואמים את התדמית הזאת. ככל שהתבגרתי, כנער ואחר כך כמבוגר, שמתי באופן מודע את העבר מאחוריי. התרכזתי בלבנות את חיי, להתקדם, לבנות את התא המשפחתי שלי, ולחיות חיים נורמליים במרכאות, אם יש דבר כזה.
הדחקתי והדחקתי, והבכי לא חזר. לא שלא חזר, נסגר שסתום. היו רגעים שבהם הזלתי דמעה פה ושם, אבל מאירועים של אחרים, נגיד משפט חזק בספר, או סצנה בסרט, אבל לא מדברים אישיים. וכל דמעה שכבר יצאה, כמו איזה אסיר שבורח מהכלא, רק גרמה לנהלי השמירה להיות הדוקים יותר ויותר. בכל חיי הבוגרים התפרקתי פעמיים, בהפתעה ושלא מרצון. הפעם השנייה, נתחיל איתה דווקא, הייתה בשנת 2010, במהלך קורס מנחים של תוכנית מיכאל, שהייתי חבר בה, בבוקר שלאחר סדנת צלילה. לא מדובר בצלילה במעמקי הים, אלא בתרגיל מטאפורי של צלילה אל הלב, בו נתבקשנו לכתוב אל האדם האהוב ביותר עלינו, בין אם הוא בחיים או לא, וההוראה הייתה שחייבים להביא ממעמקי הצלילה אל הלב שני חפצים אישיים, שיוכיחו שהגענו עד לקרקעית ממש. התלבטתי אם לכתוב לאבא שלי, ובסוף החלטתי שהמכתב יהיה ממוען לאימא, על כל המאמצים שלה לגדל אותנו בלי שנאה, בלי רצון לנקמה, ומתוך תחושה של אהבה אל העולם ואל הבריות. בודדים מתוך המאה ואחד שהיינו בקורס, הבינו עוד במהלך הכתיבה שהנמען של המכתב הוא למעשה אנחנו עצמנו. כל הכוריאוגרפיה והטקסיות המוגזמת של התרגיל היו דרמטיים לעיפה, באופן בוטה אפילו, כדי שנאמין בתהליך ושלא נרמה ולא נסתפק בחצי דרך. למרות שהבנתי את זה, כעסתי מאוד על התמרון, על המניפולציה. ורק למחרת, בזמן הרצאה שלא קשורה לנושא, נפלה איזושהי תובנה, התחברתי והתפרקתי. התייפחתי ממש באמצע הכיתה, בלי יכולת לעצור את הדמעות, ואנשים שהיו יחסית זרים לי, ניסו לנחם אותי ללא הצלחה. וזהו, אחר כך הסכר נסגר שוב. הפעם הראשונה הייתה שנתיים לפני זה, לפני 15 שנה, ביום הולדת 70 של אמא שלי. חגגנו לה בבית החדש אליו נכנסנו, אחרי שחזרנו משהייה ארוכה בחול, ארגננו מיניבוס שהביא עשרות חברים של אמא, שהיא צברה כאן לאורך השנים, והכנו כמיטב המסורת מצגת, ואחר כך עליתי כדי לברך אותה. ופתאום, באמצע הברכה, בלי שום התראה, התפרקתי. ופרצתי הפעם בבכי מר, לפני כל האורחים, כמו ילד קטן, בלי יכולת לעצור. מרוגז על עצמי שזה קורה דווקא בפורום כזה, בפומבי, לפני אמא שלי. ולמזלי, גיסתי רותי היקרה, שלפה אותי משם, לקחה אותי הצידה, ופשוט נתנה לי להמשיך לבכות. בלי לנסות להרגיע אותי או לעצור את הבכי, פשוט נתנה לי לרוקן הכל. המצגת המשיכה, האורחים שכחו ממני, ככה קיוויתי, ואני הוצאתי את הריאות החוצה, ניערתי אותם טוב טוב, שחטתי, ורק אז החזרתי אותם פנימה. ואחר כך, הסכר כאמור נאטם. שמתי מנעולים חדשים, הקבעתי את החומות, והפקדתי עליהן שומרים חסונים. בשנת 2016 הייתי שותף לעתירה יחד עם אזרחית צ'יליאנית ישראלית אחרת, גם היא נפגעת הדיקטטורה, ודרשנו ממדינת ישראל למסור לנו את התכתובת של משרדי החוץ והביטחון הישראלים עם החונטה הצבאית של צ'ילה במהלך שנות הדיקטטורה. העתירה הייתה מנומקת ממניעים אישיים, ששמות היקרים שלנו סביר מאוד שיהיו מוזכרים במסמכים האלו, ויכולים אולי לשפוך אור על נסיבות מותם והיעלמם. אך היא נבעה גם ממניעים פוליטיים. במסגרת מאבק שלנו להביא לחקיקה
שתאסור ייצוא נשק ישראלי למשטרים דיקטטוריים וארגוני טרור שמבצעים הפרות חמורות של זכויות אדם באופן בוטה ועקבי. העתירה המשכה למעלה משלוש שנים, קשות וארוכות, ובסופן הגענו עד לבגץ, שגילה המון אמפתיות כלפינו, אך בכל זאת זרק אותנו מכל המדרגות ודחה את העתירה על הסף, מתוך נימוקים ביטחוניים, במסגרת הסמיכה שבית דין גבוה לצדק בישראל מעניק לממשלות ישראל לדורותיה להמשיך לעסוק בייצוא הנפשע הזה. הסיבה שאני מזכיר את העתירה הזאת כאן, בקצרה, היא כי היא החלה אצלי תהליך פנימי במסגרתו אפשרתי לעצמי להתחיל להתעסק בפצע האישי, לנבור בו, אפילו הלכתי לטיפול, דבר ששנים לפני זה לא בא בחשבון במסגרת המדיניות של לא מרים חולשה בשום מקרה, גם לא למטפל מקצועי. התהליך הוביל גם להרצאות בבתי ספר, במכינות, פנות, מרכזי תרבות, בעצם כל מי שרק ירצה לשמוע, וגם הופעות בפני ועדות שונות בכנסת, חוץ וביטחון בדרך כלל, במסגרת היוזמה להביא לחקיקה בנושא ייצוא הנשק. תהליך שנמשך גם בכתיבת הספר השלישי שלי, למניטו מוארטה, סיפורים קטנים של דיקטטורה גדולה. הספר שגם מביא להולדת הפודקאסט הזה. כל העיסוקים האלה מצריכים כל אחד, במידה כזו או אחרת, חיתות מתמיד בפצע הישן, לפעמים ברמה היומיומית, גם מתוך ניסיון להבריא, גם אם לפעמים זה מצריך קילוף של האור עוד לפני שהוא הספיק להגליד. תהליך שגם הבריח הרבה חברים ממני, חלקם בגלל הפעילות הפוליטית שפירשו אותה כאנטי-ישראלית, שאין דבר יותר רחוק מזה, וחלקם בגלל שקשה גם להיות לצד מישהו שמתעסק בכאב האישי באופן אינטנסיבי כל כך. אני לגמרי מבין ומשחרר, גם כי הגאווה הטיפשית שלי אומרת, היי, מי שלא רוצה להיות לצידי, you're welcome. אני לא נלחם על האהבה שלכם. אבל לבכות, אני לא מצליח. אפילו שאני כבר משתוקק לזה. לפעמים ניסיתי בכוח, באופן מאולץ, נאדה. אפילו בשנה שעברה, כאשר אהבת חיי, פרק ב' שלי, נפרדה ממני, לא הצלחתי לבכות. גם כי לא האמנתי שזה באמת קורה, חשבתי שהיא מנסה לאלף אותי, ללמד אותי לקח. אבל זה סיפור לפרק אחר בפודקאסט, שאני מתכוון להקליט, אבל יעלה כאן באופן פומבי רק אם היא תיתן לי רשות. מי יודע, אולי אפילו תסכים להתארח כאן כדי לספר גם על התרומה העצומה שלה להוצאה לאור של הספר, וגם על תהליכים אישיים אחרים שלי שבהם היא עזרה לי. אבל enough about her, חזרה לבכי שלי. בזמן האחרון אני מרגיש לחץ עצום על החזה, על הגוף, על כל הגוף. רוצה לפרוק ממני את כל העומס הזה, מתוך תקווה למעט הקלה. בוא, שים את הראש היקר שלך כאן, בחיקי, ופשוט תבכה, תפרוק, תתקדם. מפנטזה לפוצץ את עצמי שוב במשככי כאבים, כמו אז, בניתוח, רק כדי לבסט החוצה את כל התוגה הזאת שהצטברה אצלי. פעם, לפני הרבה שנים, ביקרתי בבוטיק של מישהי, שגם כן כבר לא מדברת איתי שנים, ונכנסה פתאום איזו חברה שלה, נתנה בי מבט קטן אחד, של שתי שניות, ואמרה בקול נחרץ, איזה עיניים עצובות יש לו. נבהלתי ממש. איך היא פיינחה את הסוד שאני מתאמץ כל כך להסתיר? כן, היא מכשפה כזו,
אמרה אחר כך היעלה הזו. אתמול, זה היה יום שני, ה-11 בספטמבר, בדיוק 50 שנה להפיכה הצבאית בצ'ילה, שהפכה גם את החיים שלנו. בסוגריים, עכשיו אתם יודעים מתי הוקלט הפרק הזה. הפיכה צבאית שלקחה את כל הביטחון שהיה לנו בחיים, וגם, הכי חמור, הפרה את האמון הבסיסי בבני אדם. אמון שאתה לא אמור לאבד בגיל 6. אז במהלך כל היום קיבלתי הודעות של תמיכה וחיבוקים מחברים, בעיקר צ'יליאנים, חברים שכמונו איבדו אחים, הורים, דודים, בני ובנות זוג שעונו ונרצחו על ידי חיילי הדיקטטורה. פורום משפחות שכולות, אם תרצו. הודעות שהקלו עליי, אך גם עוררו אצלי שוב רצון גדול, אם כי מאולץ, לבכות. ושוב, ללא הצלחה. עכשיו בימי שני אני בדרך כלל הולך לשחק כדורגל עם חבר'ה קבועים. חשבתי לא ללכת, אבל בסוף החלטתי, אל תוותר, זה יעזור לך, יהיה כיף. ובאמת, התנתקתי מהיום הקשה שהיה. החבר בכדורגל קלולס, רובם חברים רק על המגרש, ולכן לא יודעים שום דבר עליי בחיים הפרטיים. וככה זה גם נוח לי. ובאמת נהניתי. אבל בדרך חזרה, כשאני נוהג בכבישים החשוכים, מזיע ומפנטז על המקלחת הקרה והטובה שמחכה לי בבית, נזכרתי, בלי שום התראה, באסירים פוליטיים שהיו כלואים ביחד עם אבא שלי, שהם כולם סיפרו לי שכאשר חוליית סוכנים של המשטרה החשאית הגיעה לכלא וחטפה את אבא שלי ב-4 לאוקטובר 1974, האסירים בדיוק סיימו פיצ'נגה. פיצ'נגה זה כינוי עממי למשחק כדורגל שכונתי. והם לקחו את אבא שלי כשהוא כולו מזיע, עם אותה גופייה לבנה ספוגה ונעלי ספורט שטוחות פשוטות. לא נתנו לו אפילו להחליף בגדים. ואמרתי, מה עכשיו אני פנטז פה על מקלחת? הרגשתי רצון, לא רצון, צורך פיזי ממש לבכות, ונמלאתי תסכול, כי ידעתי שאין מצב, שאני לא מצליח. הגעתי הביתה, הענשתי את עצמי, ולא נכנסתי למקלחת. במקום זה, ישבתי מול הטלוויזיה, מתוך תקווה להתנתק מכל מחשבות היום. התבייתתי על סרט דוקו, על איזו קבוצת כדורסל קולג'ים אלומה בארצות הברית. קבוצה קטנה, סינדרלה אמיתית, שזכתה אי שם בשנות ה-80 בתואר האליפות הלאומי, כנגד, באמת כנגד כל הסיכויים. כשהיא מנצחת אריות וגוליאטים אימתניים, והכל בזכות מאמן יצירתי, מוטיבייטור גדול, שהבין כי רק אם יצליח לבנות קשר של אהבה ואכפתיות בינו לבין השחקנים וגם ביניהם, רק ככה הם יצליחו. בלי זה אין שום סיכוי. וזה לא היה קל, זה לקח להם כמה שנים לטפס על ההר הזה. אבל הוא מעולם לא הפסיק להאמין. במשך שנים הוא הקדיש אימון שבועי אחד לא לתרגילים או כידורים או אימוני משקולות, אלא לאימון בגזירת רשתות. כן, כן, גזירת רשתות, כדי שהם יראו את עצמם בדמיון שלהם איך הם חוגגים אליפות. השחקנים שלו חשבו בהתחלה שהוא משוגע לגמרי, אבל היי, לגזור רשתות זה הרבה יותר קל וכיף מאשר להקיף את המגרש בריצה, נכון? לא הכרתי את הסיפור הזה, באמת, סרט טוב, מהודק, עשוי היטב. כמה שנים אחר כך, המאמן הזה חלה בסרטן, נלחם בכל הכוח, אך לבסוף המחלה ניצחה אותו. התסריטאי
באמת שלא היה יכול להזמין מציאות טובה מזו. ובאמת שנכנסתי לסרט, והצלחתי להתנתק מכל המחשבות על היום המורכב הזה של ה-11 בספטמבר. ואז, כאילו בשביל צחוק הגורל, איזו עקיצה, הסרט מסתיים עם הציטוט הבא של המאמן. תקשיבו. There are three things we all should do every day. We do this every day of our life. You're going to have, what a wonderful, number one is laugh. You should laugh every day. Number two is think. You should spend some time in thought. And number three is you should have your emotions moved to tears. Could be happiness or joy. But think about it. If you laugh, you think, and you cry, that's a full day. That's a heck of a day. You do that 7 days a week, you're going to have something special. יש שלושה דברים שכולנו צריכים לעשות כל יום, אומר המאמן הזה. לצחוק, לחשוב ולבכות. כל יום. Really coach? Really? ככה אתה בוחר לסיים לי את היום המורכב הזה? אחרי שכבר הצלחתי סוף סוף להתנתק, אני אחסוך מכם את הכללה שפלטתי לעבר דמותו על המרקע. טוב, אז כדי לא לסיים את הפרק הזה בטון עצוב מדי, אני רוצה לחנוך כאן פינה חדשה. פודקאסטים מומלצים, פינה לעיתים. כן, שמעתם נכון. אני רוצה לספר ולהמליץ לכם איזה פודקאסטים אני מקשיב. חלק מתוך עניין מקצועי, מהם אני לומד על סגנונות הגשה, אתגרים טכניים, שיווק והפצה, לדעת מה אחרים עושים, והחלק הארי הם פשוט תכנים שמעניינים אותי. חבר אמר לי, השתגעת? להמליץ להם שילכו להאזין למישהו אחר? אתה מבריח אותם. אבל אני רואה את זה קצת אחרת. כשהייתי צעיר, אם רצית לקנות נעליים, אז היית הולך לתחנה המרכזית בתל אביב, התחנה הישנה, לרחוב נווה שאנן, שהיה בעצם רחוב שכל כולו חנויות נעליים. מכל הסוגים והמינים. אז לא, זה לא פגע בביזנס, אלא העצים אותו. כי בתור צרכן, יש לך פתאום מבחר עצום בטווח הליכה קצר. את הנמשל, כבר הבנתם. אז הפודקאסט הראשון שאני רוצה להמליץ עליו הוא של חבר יקר, דניאל אדר, שהוא גם כתב ספר מדהים שנקרא בועה בקרקעית הים, עליו נרחיב בפעם אחרת, והוא גם בא לפודקאסט על אמונות ותוצאותיהן, או באנגלית Beliefs and Consequences. והקו המנחה של הפודקאסט הזה הוא שרוב האנשים פועלים על פי אמונות ולא עובדות. אמונות מוטעות, אם לא הבנתם. דניאל הוא יליד ארגנטינה, בנו של רב, ומאז שהיה ילד הוא שאל את עצמו המון שאלות קיומיות על העולם. ומצא שהדת לא רק שלא מספקת לו תשובות מלאות, אלא גם לא מעודדת שאלות מאתגרות. אז בגיל 18, מתוך חיפוש אחר תשובות וגם סגנון חיים חילוני שהוא רצה לאמץ, הוא הגיע ארצה. מכיוון שדניאל מכיר היטב את עולם הדת, את ההלכה, את החינוך הדתי, הוא מרבה לעסוק בו, בפודקאסט, בצורה ביקורתית חריפה. ובאותה מידה הוא עוסק גם בעולם הפוליטי ובעסקנים של הפוליטיקה. הוא לא חוסך בביקורת שלו, אז יכול להיות שפעמים לא תסכימו איתו, אבל בטוח שהוא יניע אצלכם את גלגלי המחשבה. וזה אגב כל השינוי שהוא מבקש לבצע, לתת לכם לבחון את התפיסות שלכם, שמבוססות אולי על אמונות במקום על עובדות. ואת כל זה הוא עושה בחוכמה רבה, בחדות ועם עורכים מאוד מעניינים. כמו אם למנות רק אחדים, עורך דין דניאל חקלאי, או פרופסור יגאל בן נון, אורלי נוי ואורן זיו, שניהם עיתונאים עצמאים באתר שיחה מקומית,
נאור נרקיס מהתוכניסטים, שלאחרונה נהיה פעיל מאוד מבחינה פוליטית, סבסטיאן בן דניאל, הלא הוא ג'ון בראון מהפייסבוק, עליו דיברתי כאן בפרק 9, ועוד רבים אחרים שראויים להקשבה. דניאל מתמיד, הפודקאסט שלו צבר אלפי האזנות, הוא העלה עד היום 77 פרקים, מספר לקנה בו. לצידו נמצאת יולנדה, בת זוגתו, שהיא אמונה על הצד הטכני. אז בכוחות משותפים הם משתדלים להעלות פרק אחד בכל שבוע. מכובד מאוד. אגב, גם אני זכיתי להתארח אצלו בפודקאסט בפרק 29, שהוא עלה בחודש אפריל 2022. אני לא זוכר אם כבר לפני זה באתי אליו כמו תרנגולת עם קרבולת, והתחלתי להשתעשע עם הרעיון לפתוח פודקאסט משלי, והוא רק חיזק אצלי את המודעות והרצון, או שאצל דניאל בעצם הפכתי לביצה. בכל מקרה, הוא מאוד עזר לי בתחילת הדרך, בהנגשת הניסיון שצבר, ענה לי על כל שאלה שרק הייתה לי, ולכן אני ממליץ עליו ראשון מבין הרבה אחרים שעוד אספר לכם. אז מקווה שתמצאו זמן להאזין גם לדניאל אדר, על אמונות ותוצאותיהן, וכאן נסיים את הפרק הזה. מודה שזה לא היה לי פרק קל, בגלל מידת החשיפה שבו. אני לא יודע איפה דרגת הקושי גדולה יותר, מול מאזינים שמכירים אותי, או מול זרים מוחלטים. אבל אם מקליטים, אז אי אפשר חצי קלאץ'. אין טעם, וזה לא הוגן לא לכם המאזינים, ובטח גם לא לעצמי. אני אגלה לכם סוד. הקלטת פודקאסט אישי, יש לו ערך תרפויטי עצום. זה קצת כמו ללכת לפסיכולוג. אני מבטא דברים בקול, מקשיב להם, שוקל, מפנים, ולפעמים מבין גם דברים חדשים לגבי עצמי. ועוד בקשה קטנה, אני משתדל להשאיר לכם כמעט בכל פרק איזו שאלה או סקר בתיאור של הפרק. זו בעצם הדרך שלי לשמוע מכם מה אתם אוהבים, מה אתם לא אוהבים, האם יש אורחים חדשים שהייתם רוצים שאני אשתדל להביא. תענו על השאלות האלה, תשתתפו בסקרים, זה ייתן לי המון המון פידבק כדי לדעת מה עובד, מה לא עובד, מה אתם אוהבים וכו'. תודה רבה לכם על ההקשבה וניפגש בפרק הבא.